אני רוצה שתגידי לי, אבל באמת. להגיד לך מה? שזה אמיתי. מה ש... שאני מרגיש, מה שאת מרגישה. כי... כי? כי אמרת לי ש... שאני מוצא חן בעינייך. אוקיי, אבל... יש לי ניסיון רע בדברים האלה, ולא תמיד אני מבין דברים נכון, כי לפעמים מדברים עם העיניים, אבל... לא אמורים לדבר עם העיניים, ואז אני לא מבין, ואת כזה מהיר, תוחכמת, ואני פשוט לא בא לי שישברו לי את הלב שוב. סיימת? כן. יופי.